שלום וברכה מוריי ורבותיי, ושאלה מאחת מצופות החיזוק היומי מארגנטינה הרחוקה. שלום לכל הארגנטינאים, שלום לכל העולם כולו, ושימו לב טוב מוריי ורבותיי. דיברנו על כך שבדיוק כמו שבכל בית ישנו פח זבל קטן שאליו משליחים את הפסולת, ולאחר מכן אוספים את הכל ומשליחים לפח המרכזי השכונתי שברחוב, כך כל אחד מאיתנו אמור לאסוף את פיסות הזבל מגופו, את הדברים הרעים, את ההרגשות הרעות, את הדברים שלא מוצאים חן בעינה וקשה לו להיזכר בהם, וללמוד גם אותם להשליך ולזרוק לבחוץ. ושואלת הצדקת מארגנטינה, איך עושים זאת הלכה למעשה? הבנו, זה נשמע נפלא, זה נשמע יפה, למה יישא? איך עושים את הדבר הזה? שימו לב טוב רבותיי, ואני מבקש פה את הריכוז שלכם. דיברנו על כך בעבר, שאין שום דבר שהורג אותנו מלבד נקיפות מצפון. כי כאשר עשית פשע, אתה לא סולח לעצמך. הנפש האלוהית שלך, שנמצאת בכל אחד מאיתנו, לא סולחת לעצמה. ושם אנחנו גורמים לעצמנו את הרע האמיתי. כאשר סבלת ממשהו שאתה לא אשם בו, בין אם מדובר במחלה, ובין אם מדובר במצב כלכלי אנוש, ואפילו בילדים שהולכים וסוטים מדרך הישר, עדיין אתה סולח לעצמך, כי אתה יודע, לא אני זה שביצעתי את הפשע. הבעיה מתחילה כאשר אתה אשם באמת. כאשר אנחנו מדברים על הזבל, אנחנו מדברים על אותו דבר שאנחנו באמת אשמים בו. קודם כל צריך לבודד ולהבין, בתוך שקית פח הזבל שלנו ישנם הרבה דברים נפלאים וטובים שהם לא ממש זבל, כי אנחנו לא אשמים בהם, אותם מנקים וכבר מיד יודעים שזה אפילו לא פח אשפה. מה שכן קיים בפח האשפה שלנו, שני דברים בלבד. דבר ראשון, ללמוד לקח, להבין למה לאבא זה לא יקרה. דבר שני, לבקש סליחה, או במושגים שלנו לעשות תשובה, או מול האלוקים או מול האדם כלפיו פשענו. ברגע שעשינו זאת, בעצם לקחנו את שקית פח הזבל, השלחנו לרחוב ואמרנו, הלב כיום נקי, לא יקרה שוב, וגם מה שקרה, ידענו לנקות את השולחן. חשוב לחזור על הסרטון הזה יותר מפעם אחת, כי תובנה כזו באמת משנה חיים. בהצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.